בוא נשמע עכשיו, מוטי פשחצקי נמצא עם ירדן שועה. נו ירדן, זו חגיגה בית"רית מושלמת? איך נכנה את המשחק הזה? עבודה מדהימה של כל הקבוצה, כולל אלה שלא שיחקו וכל אלה ששיחקו. באמת גאה בקבוצה שאני משחק בה. חצי ראשון ככה היה לא פשוט, עד שהשער הראשון נכנס, ואז זה כבר באמת בא קצת יותר בקלות. שמעתי אותך אומר רגע לפני העלייה, אנחנו בית"ר, אנחנו נמשיך לשחק כדורגל. נהנית היום? היה לך כיף? ברור שנהניתי, אתה יודע, תוצאה כזאת, איך אפשר שלא ליהנות, אבל כמו שאמרתי, אני שמח שעבדנו כמו שצריך על המגרש, ואין סתם. רק לפני כמה ימים יצאת ניסויים לאור חברתך, היום יש להם הולדת. כן. אז גם שער, גם... מה? מה אתה אומר? לא נמסור משהו? אני אקדיש בסוף, רק שתסיים, אולי תחפש אותי בקטנה. אוקיי, אז בוא נמשיך הלאה. על עומר אצילי אני רוצה לשאול אותך, כי ממך, אתה יודע, זה כבר לא חדש, אצילי בגביע זה משהו מיוחד. כן, אני שמח מאוד שהוא גם הפקיע ובישל ועבד כמו שצריך, ואני שמח בשבילו, באמת, אין לי מה להוסיף עוד. ועכשיו, הפועל באר שבע או הפועל תל אביב? תעזוב רגע, נו באמת. לא יודע, יהיה משחק טוב, בוא נראה מי יעלה. ואם יהיה, היית רוצה ומי שתעלה, היית רוצה שהמשחק הזה יהיה כאן, או אולי אפילו בסמי עופר? אני, לא מעניין אותי, אני בא לשחק כדורגל, לעבוד קשה, ובוא נראה מי יעלה. בשקט, בלי שאף אחד שומע, אתה רואה את עצמך מניף גביע? אני עדיין לא רוצה להגיד דברים סתם, בוא נראה מה יהיה, ובעזרת השם יהיה טוב. יאללה, זמן ההקדשה. יאללה, אורה היקרה שלי, אני אוהב אותך, מזל טוב. תודה. פתאום יצא ממנו איזה משהו ביישני כזה, מדהים. כשפשחה שאל אותו על בעונת חייו, רק